אהלן וברוכים הבאים לסרטון הסבר על העולם של מסכות באפטר אפקטס. היום אני אנסה לעבור על דברים בסיסיים, כל מה שנוגע למסכות ואיך אפשר להשתמש בהם בצורה שימושית שבאמת משתמשים בזה ביום יום. אז אני אתחיל בדבר הראשון, שזה הטקסט ריביל שעושים בדרך כלל במושן גרפיקס ודברים בסגנון. אז קודם כל, איך אנחנו מציירים מסכה? יש לי פה את הטקסט Hello, אני לוחץ עליו שלחיץ ואני הולך ל-Rectangle Tool. בזמן שה-Layer לחוץ, ה-Rectangle Tool הוא משמש אותנו בתור מצייר מסכות. אני לוחץ עליו וכמו שאתם רואים, אני לא רואה את הטקסט, אבל ברגע שאני מגדיל את המלבן, הנה הטקסט שלי מופיע. מסיים את הלחיצה, וכמו שאתם רואים זה אוטומטי מייצר לי סאב לייר בשם מסק אחת, שזה המסכה שלי. ועכשיו אני אעשה לו טקסט ריביל הכי פשוט, אני אלך שנייה קדימה, אפתח את המסק, נלחץ key frame על המסק פאת, אלך שנייה אחורה, חוזר לעכבר ומזיז את המסכה פשוט שמאלה. כי תזכרו, מה שבתוך מסכה רואים, מה שמחוץ למסכה לא רואים. אם אנחנו רוצים שזה יעבוד הפוך, יש לנו פה כפתור יפה בשם inverted. אנחנו לוחצים עליו ואז מה שבתוך מסכה, בתוך הצורה של המסכה, לא רואים. נחזור חזרה. אז עכשיו אני פשוט לוקח ומזיז את המסכה שמאלה. וכשאני מנגן את הסרטון, הטקסט מופיע לי. כי למה? כי המסכה נוסעת מצד שמאל לימין ומראה לנו את הטקסט. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על המסכה ואנחנו אומרים שהחיתוך של המסכה הוא חד מדי, יש לנו mask feather. אנחנו מזיזים אותו שמאלה, ימינה, ומגדילים את הערכים שלו, ועכשיו כמו שאתם רואים, ה-feather, המעבר בין מסכה ל-reveal, הוא רך יותר. בואו נראה איך זה נראה עכשיו. יותר, זה נראה יותר cinematically, יותר נעים לעין. זה שימוש ראשון. עכשיו יש לי פה layer בשם world, ועוד פעם אני אצייר לו צורה של ליפסה הפעם. אוקיי, סבבה. עכשיו יש לי מסכה בצורת אליפסה. מה שעכשיו אפשר לעשות, עוד פעם אנחנו פותחים, יש mask expansion. אנחנו לוחצים על השעון עצר אחרי במרק של שנייה, הולכים לשנייה אחת אחורה, ומה שאנחנו עושים, ה-Mask Expansion, זה מגדיל ומקטין את הגבולות של המסכה. אז אנחנו פשוט מזיזים את הערכים שמאלה למינוס, וכמו שאתם רואים, הגבולות מתכווצים ואנחנו לא רואים את הטקסט. ועכשיו אנחנו נגדיל קצת את ה-Feather, וכמו שאתם רואים, עכשיו יהיה לנו Reveal מבפנים, יותר יפה כזה. Cinematically. נמחוק את ה-Keyframes. ולצורך הדוגמה כמובן, אנחנו לוחצים על mask position פה, אחרי שנייה, הולכים שנייה אחת אחורה, חוזרים לעכבר ואפשר לעשות reveal גם מלמטה למעלה. אבל כמובן לא שוכחים להחזיר את הגבולות לאפס. ועכשיו יש לנו גם reveal כזה מלמטה, גם יפה. אז זה שימוש ראשון. וכמובן אם משום סיבה שהיא אתם תרצו להזיז את האנקר פוינט של המסכה, אתם יכולים לעשות את זה. שימו לב, אם המסק פאת יהיה לחוץ, אז את המסכה אתם תזיזו בתור צורה ואי אפשר יהיה להזיז את האנקר פוינט. כביכול אתם מזיזים את הצורה as it is. ברגע שאתם לוחצים על כל דבר אחר, נגיד mask opacity, אז כמו שאתם רואים, אני כן יכול להזיז עכשיו את האנקר פוינט לאיפה שבא לי. למה זה טוב? לדוגמה, אני אעשה עכשיו את המסכה שלי inverted. כביכול מה שבתוך מסכה אני לא רואה, מה שמחוץ אני כן רואה. אז בואו נראה מה יש לנו. יש לנו מסכה, בואו נזיז את נוריד את הכיפרי ונגדיל קצת את ה-expansion. לא רואים את הטקסט. אבל זה עובד inverted. אם בסוף השנייה אני אקח את המסכה שלי ואני אדחוף אותה לבפנים, כביכול יעלים אותה, אז אנחנו כן נראה את הטקסט, וזה גם יהיה גם סוג של reveal מגניב כזה. אז בואו נראה, אני לוחץ על נגיד mask opacity כדי שאני אוכל להזיז את ה-anchor points
נעשה אחד קיפרם בהתחלה ואחד בסוף. עכשיו אני אזיז את המסכה. אחד לכאן, אחד לכאן, ואחד לכאן, ואחד לכאן. יצא לי גם צורה מגניבה כזאת, אז במקום להסתבך ועכשיו לצייר מההתחלה, אז מה שאני אעשה, זה ממש לקראת הסוף, אני אלחץ על ה-Max Expansion, נלך לסוף האנימציה, ויעשה מינוס 50 או משהו כזה. בוא נראה איזה ריביל יש לי עכשיו. גם סוג של ריביל. אז זה השימוש הראשון במסכות. עכשיו אם אתם רוצים לעשות מסכות בתנועה, נגיד יש לכם טקסט שהוא נגיד עולה מלמעלה למטה, נגיד הוא כאן למעלה, נשים לו פוזישן, נלך שנייה אחת קדימה ונוריד אותו למטה. כמו שאתם מלא פעמים רואים, הטקסט לפעמים הוא מופיע לא נושא מקצה של הפריים עד לאמצע, אלא הוא כבר מופיע איכשהו מהאמצע, זה לא איכשהו, פשוט מופיע מתוך מסכה. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו קודם כל מבטלים את הלחיצה של ה-Layer, לוחצים על כל שטח אפור. עכשיו אנחנו פותחים, לוחצים על ה-Rectangle Tool, ומציירים צורה שכביכול איפה אנחנו רוצים שאנחנו כן נראה את הטקסט כאן, פה זה הפריים האחרון שלו, נצייר פה כזה מסכה, את הצורה. ואיך המסכות עובדות כשהן לא בתוך ה-Layer עצמו, אלא כביכול הטקסט, ה-Layer העליון ביותר, הוא יעבוד כמסכה תמיד. אז כמו שאתם רואים, יש לי פה טקסט שזה Layer מספר 2 ו-Shape Layer מספר 1, ופה יש לי אופציה ב-Track Mat, יש לי Alpha ו-Inverted Alpha. אז אם אני לוחץ על Alpha Mat, אז מה שבתוך ה-Shape Layer אנחנו נראה, זה עובד בדיוק כמו שאנחנו עושים מסכה בתוך ה-Layer, שפשוט עכשיו ה-Shape Layer הופך למסכה. יש לזה שימושים כמו שאנחנו נראה עכשיו, כמו שאתם רואים עכשיו הטקסט יכול לנסוע, פשוט להופיע בתוך ה-Shape Layer. מה שאי אפשר לעשות את זה בשיטה השנייה, זה קצת יותר מסובך לעשות שם, כי צריך להנפיש את המסכה עצמה, וגם להנפיש את הטקסט. זה פחות נוח, זה קצת יותר פשוט. אז כמו שאתם רואים עכשיו הטקסט פשוט, אנחנו לא רואים אותו, והוא מופיע באמצע הפריים, פאק, הופיע לנו, כמו שרואים את זה במלא פעמים. ואם אתם נגיד רוצים, כמו ששם עשינו פדר, שזה הקצוות יהיו קצת כאלו רכים יותר, אז פה לצערי אין יותר את הפדר, כאן אנחנו נשתמש בבלור. אז אנחנו נכתוב ב-Effects and Presets Blur, נחפש Gaussian Blur, נזרוק על ה-Shape Layer, כי Shape Layer הוא משמש אותנו בתור מסכה. נלך נגיד כאן ונגדיל את הבלור קצת, וכמו שאתם רואים זה ה-Feather שלנו בעיקרון. אוקיי, אז יש לנו עכשיו Reveal. טקסט ריביל. זה יכול לעבוד בכל תנועה כמובן, אתם יכולים להזיז את הטקסט שלכם לא רק מלמעלה למטה, שמאל לימין. שימוש נוסף של מסכות באפטר זה לעשות מסכה מטקסט. כמו שמלא פעמים אתם רואים שעושים כיתוב מסוים ובתוך כיתוב יש וידאו. כמו למשל בדוגמה הזאת שכתבתי NYD שזה New York Dummies, נזרום. ואני רוצה שבתוך הטקסט הזה אני אראה את הסרטון שיש מתחת. מתחת יש פה איזה שוט יפה כזה של ניו יורק, אז אני רוצה שהטקסט יהיה המסכה. זה מאוד קל, אנחנו שמים את הטקסט מעל הווידאו, ועוד פעם הולכים פה לכפתורים של ה-Track Mat, ובוחרים Alpha Mate NYD, סליחה. וכמו שאתם רואים, עכשיו הטקסט הוא הפך להיות המסכה. ובתוך האותיות אני רואה את הסרטון שהוא משמש בתור שבלונה. שימוש נוסף במסכות, שזה לא בדיוק מסכה אבל זה עובד כמעט כמו מסכה, זה הלומה. לדוגמה, יש לי פה עשן שקודם כל אנחנו רואים מסך שחור ואז מגיע עשן לבן. אז אפשר לעשות מזה סוג של מסכה, אנחנו נשתמש בלבן בתור לומה, שהלבן זה מה שיראה לנו את הסרטון, והשחור אנחנו לא נראה את הסרטון, זה כמו מסכה אבל זה לא, אבל אני אראה לכם בכל אופן.
אז לצורך הדוגמה יש לי פה סרטון של ניו יורק, ומעליו אני שם את האשן. אני לוחץ על הלייר של הניו יורק ובוחר לומה מט סמוק. ועכשיו תראו, הסרטון של האשן הוא ייקח את הלבן ושחור וישתמש בזה בתור מסכה. כמו שאתם רואים, האשן עצמו הוא מראה לנו את הסרטון. אבל כמו שאתם רואים, האשן הוא כנראה לא בהיר מספיק ולכן אנחנו לא רואים את הסרטון באופן ברור. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפתח Effects and Presets, נכתוב Levels, נשים הלאה Smoke, ופשוט נתחיל לדחוס את הלבנים והשחורים. עד שאנחנו נקבל את התוצאה הרצויה. ועכשיו אנחנו נקבל ריביל הרבה יותר יפה. כמובן שאפשר גם לעשות לזה לומה אינברטד, אבל זה לא יהיה לזה אותו אפקט כמובן, זה סתם יראה כאילו זה ישן על פוטאג'. זה תמיד הרבה יותר יפה לעשות את הלומה מט. והדוגמה האחרונה להיום זה כמובן המאסק טראק, שזה כמו שאתם רואים לפעמים בחדשות, שמטשטשים את הפנים, או שיש איזשהו עצם מפוקסל אבל שאר השוט הוא לא מפוקסל, דברים בסגנון כאלו. אז זה גם מה שאנחנו הולכים לעשות. אז כמו שאתם רואים יש לנו פה עצם על כדור, ואנחנו רוצים נגיד לפרסם את זה לקהל חרדי, ואנחנו לא רוצים שיראו את העצם הזה, אז אנחנו רוצים לטשטש אותו. אז אנחנו נצייר מסכה סביב העצם, אוקיי. עכשיו כמו שאתם מבינים, בגלל שאנחנו ציירנו מסכה על הלייר, אז מה שזה עושה הוא עשה לנו כביכול מסכה בצורת שייפ. אז אנחנו לא רוצים שזה מה שיקרה, אז אנחנו נלך למאסק אחת ונעשה נון. ועכשיו זה מה שקורה, אנחנו לוחצים על animation, track mask, פתח לכם חלונית איפשהו, יש לכם פה כמה אופציות, יש לכם את ה-face tracking, ואם יש פנים אז הוא עושה track יותר טוב, בגלל שאין פה פנים אז אנחנו נעשה perspective, ונקטין את ה-work area לאורך הסרטון, כי אנחנו לא צריכים להמשיך את ה-track, אלא איפה שיש את הקליפ, ונלחץ play, הוא יעשה לנו track. לא תמיד יהיה מוצלח, אבל נגיד וזה מספיק טוב בשבילנו, ועשה לנו טראק מאוד מהר. אנחנו נלך לאפקט, casual blur, נשים על הלייר של הסרטון, נפתח את האפקט, casual blur, ויש לכם פה כזה פלוס, composition options, והוא שואל אתכם, אתם רוצים שאני אשים רק על מסכה את האפקט? אתם אומרים לו כן, זה בדיוק מה שאני רוצה שתעשה. אתם מחזירים את המסכה למצב עד, ועכשיו אתם מגדילים את הבלור. ומה שזה עושה בעצם הוא, וכמובן תעשו קצת פדר, אז עכשיו הוא בא בעצם טשטש את המסכה שלכם, ואתם עכשיו יכולים לפרסם את זה לקהל חרדי. וכמה לחיצות כפתור עשיתם בלור בעצם. מקווה שהבנתם פחות או יותר את העולם המסכות באפטר. כמו שאתם מבינים זה לא קשה, זה רק עניין של תרגול, ונתראה בסרטון הבא. להתראות.